היא הייתה מקשיבה לאדמה מהלב. היא ידעה להרגיש את האדמה בוכה ואת האדמה צועקת ומבקשת שיחזרו אליה, שיעירו אותה. האדמה בשבילה הייתה הכל. היא הייתה אימא, והיא הייתה בת, והיא הייתה מקום מפלט, והיא הייתה מקור לקושי ולאתגרים. והיה לה כל כך הרבה שיח ותקשורת עם האדמה, וכל כך הרבה שיח ותקשורת עם הארץ, וכל כך הרבה דינמיקה. לשם היא הלכה ולשם היא חזרה, וזה היה כל כך שייך אליה. האדמה בשביליה זה חיבור עמוק לשורשים. אמא שאהבה את האדמה בכל הלב. רואים את זה בהמון דברים. הקימה חוות, הקימה עמותה שתעזור לחוות, וגם מאוד אהבה לעבוד באדמה. אני זוכרת ששתלנו איתה בשיא ההתלהבות, תשתלו. היא הלכה לחוות בתנאים לא תנאים, לא חשמל, לא מים. כל החווה שהיינו היה בגינת ירד. לאה מבחינתי זה כאילו מישהי כל כך עמוסה, כאילו הרגיל שלה זה כאילו לבוא אליה לבית, והיא גם עם ילד על הגב עוזרת לנחל בשיעורי בית, עושה כלים וארוחת ערב באותו זמן הכל. עם איזשהו כיפיות, נעימות, צחוק, חיוך על הפנים, גם אם הוא חיוך עייף, כי היא קמה ב5 והיא, אני אומרת משהו בגוף, היא יכלה גם להגיע לעייפות, אבל משהו ברוח תמיד לאה זה ככה, זה החיוך הזה, והצחוק הזה. הרבה כיף בילדות, הרבה שטותניקיות, ולקחת הכל למקום הכי כיף שאפשר, וליהנות מהחיים. אחד הזמנים שמאוד אהבנו להשתתות זה היה פורים. היה הרבה שיכורים שהיו מגיעים לרב עוזי, והיינו מנסים לשאול אותם שאלות, להצחיק אותם. הרבה שמחה, הרבה צחוק. ארץ ישראל זה בית, ורק על גבי בית אפשר לבנות. בלי בית, בלי קרקע, בלי שורש, אתה לעולם לא תוכל להצמיח גזע שלא יעוף ברוח. יש את החיים הלאומיים שבהם זה ארץ ישראל, ויש את החיים הפרטיים שבהם זה הבית הפשוט. זה המקום שממנו אתה אחר כך על גביו בונה את כל השאר, אבל אם אין בית, אם אין אבא, אמא, בית חם, ארוחות חמות, מקום להגיע אליו, מקום שמקבלים אותך כמו שאתה, מקום שהוא שלך, שאתה יודע שהוא שלך, לא משנה מה. אם אין את זה, אין גם אחר כך את האפשרות לצמוח. לאה הייתה אופטימית חסרת תקנה, חושבת שהיא הרשה את זה מעירת. אני זוכרת את הפעם השנייה שהרסו לה את הבית בעלי עין, והגעתי אליה, ואני זוכרת אותה עם כל השבר וההלם, צוחקת ומבסוטית, ותראי איזה יופי, הם התחילו לבנות לי בית חדש, הם בנו אותו מ-OSB, וזה חומר טבעי, אז הרבה יותר מתחבר לטבע ולאדמה, זה הרבה יותר טוב. כל דבר ידע כאילו להראות עד כמה, אתה אומרת לי, אז היה לי קשה, נו, שם היה תנאים על הפנים, עכשיו תראי איזה תנאים יש לי תנאים הרבה יותר טובים, הרבה יותר משדרגים. תמיד היה לי איזו התכתבות איתה עם כאילו, שיח מתחת לשולחן כזה איתה, על המעברים האלה. כאילו, הרגשתי שכאילו להקים חווה זה אתגר, וואו. והאימהות והזוגיות והכל ביחד. וכאילו, אבל לעבור מקומות, זה איזשהו קצה כזה. זה כאילו משהו זהו, זה כאילו עד כאן. הבנת? פעם אחת היא אמרה לי ככה, אני אגיד לך את האמת, אני התחלתי את כל הסיפור הזה של החווה הרבה לפני השליחות וההתיישבות והמאבק על הארץ. אני רציתי חיים מסוימים לילדים שלי ולמשפחה שלי, חיים של פשטות, את הקרבה הזאת לאדמה,
הפשטות הזאת של להכין בעצמך את הדברים. כשהיינו ביום פתוח של המכללה, למדנו ביחד לימודי גננות במכללה חרדית כזאת, והיינו כאילו איזושהי חבורה שהייתה שם איזה נטע זר כזה. הזיכרון הנורא חזק היה כשהגענו ליום היכרות, ואנחנו, יודעת, כזה כולם מסתכלים מה המכללה, כמה עולה, נננה, והיא בודקת איפה אפשר להחליף את הבגדים עם הבוץ, האם יש מקום להטעין את הטלפון. איתן אמר לה, תראי אם את יכולה לעשות את הדברים האלה במכללה, כי זה היה כזה ממש היא צללה לתוך עלי עין, התחתנה עם זה. היה יום אחד שהיא לא היה לה איך לרדת מהגבעה, והיא באה עם הסוס, היא ירדה עם הסוס עד לטרמפיאדה. רכבה ונפלה לה מטפחת, והיא מצאה איזה צעיף ושמה ומשהו, איכשהו הגיע. איכשהו כזה הגיע למכללה, מגרדת את הבוץ בכניסה לבניין הזה עם החלונות המנצנצים. ואז שואלת אותי, תגידי, יש לי ריח של אש? אמרתי לה, כפר עלייך, יש לך ריח של אש. אבל הכל טוב, כאילו. אני זוכרת פעם אחת שלאה אומרת לי, תראי את הידיים שלי. וכל הידיים שלה היו סדוקות ומיובלות מעבודת כפיים, מהעבודה באדמה, מהסלעים, מהאבנים, מהבוץ. והיא הייתה אומרת לי, איזה פדיחה להיכנס ככה. ואני אומרת לה, לאה, זה לא פדיחה, זה תעודת הוקרה, זה מדליות. שהיא נפטרה, אמרתי, זה רע, כאילו, איך זה כאילו בדיוק, כאילו, ברור ברמה האישית חלל נורא גדול, וכאילו, מטורף, זה לא נורמלי. אבל כאילו, איך שם עשה את זה לארץ ישראל, כאילו? מה? תמיד היא הייתה כאילו, את מה שאני עושה, פי 10 כזה. ונראה אמר לי, אנחנו יצטרכו להיות 10. אין אחת שתהיה 10, יצטרכו להיות 10. נראה לי שרק אחרי כמה שנים הבנו כמה לאה הייתה משמעותית בחיים שלנו, בזה שהיא הייתה קומונרית בעצם, ואנחנו 4 בנות שהיינו בצוות שלה, היינו מדריכות אצלה בצוות, ואנחנו כולנו הקמנו חוות בסוג של עקבותיה, ובאמת כאילו בהתחלה, בכל התחלה של התהליך שלהם בחוות ובהתיישבות, אז היינו איתה ממש כאילו באנו לעלי עין, וממש היינו חלק מהדבר הזה, ואני חושבת שזה מה שגרם לנו בעצם ללכת גם על הצעד הבלתי סביר הזה, והמבורך הזה. מה שמלווה אותי ממש, שאני קיבלתי מלאה, אני רוצה לקבל מלאה עדיין, זה את האימהות, ושילוב של כל הדבר המטורף הזה שהיא עשתה, והיכולת להיות שם בסוף, לפני הכל אימא, הלוואי שאני אזכה לזה גם. אני מוצאת את עצמי גם בלי קשר למלחמה, הרבה פעמים כאילו חושבת כזה בסיטואציות מסוימות, מה לאה הייתה אומרת, מה היא הייתה עושה, ואני חושבת שגם עכשיו, כאילו הייתה מחזקת אותי באמונה, כאילו היה לה אמונה מאוד מאוד חזקה, כאילו בהשגחה,
אמונה בטוב. תמיד היא הייתה מוארצת, קראנו לה לולי, ותמיד כאילו נסענו אליה עיניים. הייתה מצד אחד חברה, מצד שני זה היה כאילו, היא הייתה מובילה ושמחנו עליה בעיניים עצמות. אם לאה הייתה כאן, אז דבר ראשון היא הייתה אומרת, זה לא אני, זה סבא וסבתא, וזה ההורים שלי, וזה שורשים וכל מה שספגתי, וזה איתן, וזה כל מי שהיה בדרך. וגם באיזשהו מקום את מה שסבתא מירם הייתה אומרת, זה לא אני, זה הדרך. אמא האהובה שלנו, כמו אמא אוהבת, תמיד חיבקת, תמיד נתת, אך אנחנו לא השכלנו. איננו מבינים שהאמת פה אצלנו, מסביבנו, באדמה הזאת שדורות על דורות כספו אליה. מדוע אמא? מדוע איננו מבינים שבשביל אמת ויושר כאלה נצטרך ללטפך, לחבקך, לעובדך? אני מרגישה ממש את לאה מלווה אותי בימים האלה, שאני מרגישה את למה כל זה קורה, כאילו מה קורה פה, על מה אנחנו נלחמים. ככל שעוברים הימים, ככל שארוכים הלילות, זוכר לך חסד נעורים, זוכר לך אהבת כלולות, איך הלכת אחרי מדבריות. בסוף החיים של לאה הרגשתי שלאה לא מוותרת. וכשלאה הלכה, היה לי קצת, אני לא יודעת אם לקרוא לזה כעס על האדמה, אבל הייתי בהלם. לא הבנתי איך האדמה שהיא מסרה את הנפש בשבילה, נתנה לה לבוא לישון בתוכה, נתנה לה להיקבר בתוכה. כאילו איך היא עשתה הכל כדי להאיר את האדמה, כדי להפריח את האדמה. איך יכול להיות שעכשיו כאילו היא פשוט תישן בתוכה, יש לה פה שליחות, היה לה פה דרך שהייתה צריכה להמשיך. ואז הגיעה המלחמה. ובעלי גויס, יצא להילחם, הוא כבר 4 חודשים לוחם כרגע בעזה. ובמהלך 4 חודשים הרגשתי שהבנתי ושקיבלתי תשובה. והבנתי שלא ידענו לקראת מה אנחנו הולכים. העם שלנו והארץ שלנו כבר ידעה לקראת מה אנחנו הולכים, וללאה יש תפקיד למעלה עכשיו. והיא הייתה צריכה לעלות למעלה בשביל לעשות את התפקיד למעלה. אני מדמיינת אותה כמו כל הנערות גבוהות היום, הנשים הגיבורות שמסתובבות עם הנשקים הארוכים. מדמיינת אותה עם אותה נחישות ועם אותה מסירות נפש למעלה. ובמשך כל התקופה הזאת, כל הזמן הרגשתי שלאט לאט הפער בין השמיים לארץ מצטמצם, ושלאה כבר חזרה להיות איתי. היא ממש איתי ואנחנו ממש קולגות. היא פשוט עושה את אותו דבר רק מהשמיים, והיא עושה את זה בדרך אחרת, שאני לא יכולה להבין בה. אני לא... נשגב מהבנתנו מה שקורה וכל התהליך הזה שקורה עכשיו בעם שלנו וכל מה שקורה בארץ הזאת. אבל ברור שהיא זו שנדרשה להאיר את האדמה, אז היא הייתה צריכה לעורר שם גם משהו מלמעלה. אחריה, כאילו מה נשאר לי כזה? ההגשמה. לעשות. כאילו, זה משהו שאני זוכרת אחרי שהיא נפטרה, היה לי מאוד מאוד חזק, זה עכשיו, זה קורה עכשיו, זה לא עוד כמה שנים, אנחנו לא יודעים מה יהיה, וכאילו, אנחנו רוצים לעשות, להגשים את האמונה שלנו, את החלום, את הצורת חיים שאנחנו רוצים לעשות, זה לא משנה באיזה תחום זה, זה הזמן, זה עכשיו, זה היום, זה אפילו אתמול, אבל זה היום, כאילו, יאללה, לקום לעשות. בטוחה שהיא משפיעה הרבה, והאור שלה ממשיך עדיין. היא עדיין ממשיכה לחיות. היא חיה בתוכנו, היא חיה במשפחה, היא חיה בילדים. היא נותנת לנו הרבה כוח והרבה אור, וזה רק ימשיך ויתגלה האור הזה. הדרך הזאת עוד ממשיכה, ולדרך הזאת יש עתיד, ולדרך הזאת יש תקווה. ותשמחו ותחייכו ותמשיכו את מה שאתם עושים ותעשו את זה הכי טוב. והקדוש ברוך הוא פה איתנו. והאמונה שאירה דרכנו עודנה נושבת, והעולם תמשיך גם אם לעתים נרגיש